שלום לכם וברוכים הבאים לעוד תוכנית מרתקת של סדרת האמת שלנו, והיום נחשוף לעיני המצלמה שלכם את כל מה שמתחולל בפרשת הסמים והשחיתויות בבית הספר כאן שנמצא לידי. בואו תיכנסו איתי הצלם. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, האם נכונה השמועה שאת מזריקה לתלמידים במקום חיסונים מורפיום כדי שירגעו? מה פתאום? מה פתאום? זה לא נכון? לא נכון. אוקיי, מה לגבי השמועה שאת מזריקה להם סתם אוויר והם סובלים? לא נכון. אז לא מה? נכון. אז מה, אנחנו מיד ניכנס לבנות שדי מנהלות את העסק מאחורי הקלעים בלי שהם ישימו לב. אין ספק שכאן נמצא השולחן שבו די מחליטים הכל. שתי האנשים האלה שכוחן רב יותר ממה שאנחנו יודעים לא עושות בעצם כל היום שום דבר. הן יושבות כאן, מסתלבטות, אוכלות קלמנטינות ומקפלות להן מכתבים. שהמקום שלי לא טוב כמו שחשבתי. אוקיי, שאלה אחרת, האם נכונה השמועה ציפי שאת משדלת תלמידים להעתיק בבגרויות למרות שאת מזהירה אותם שלא? את האמת זה רק חלק, מי שבא לי שיצליחו, אני עושה את זה, לשאר לא. זאת דבר אמת, תודה רבה לך ציפי שהיית איתנו. רציתי לאחל בהצלחה לכל התלמידים, אין ספק שאתם משחקים על הפנים. אני רוצה להוריד את כולם מהמגרש כאן ולהעלות את השחקנים האמיתיים. אני מאחל לכם המון בהצלחה, תמסור לו כמו שצריך. חברים, איזו אהבה ואחדות, תבחרו בנו, שיהיה לכם בהצלחה רבה. אני אמשיך מכאן, תודה רבה לך. אנחנו מחכים שהוא יצא, מתי הוא יצא? אוקיי. מה זה יכול להיות הדבר הזה? מה יכול להיות הדבר הזה? מה זה יכול להיות? אני בא לי במיוחד, אומרים לי אחד האנשים הכי מעניינים בבית הספר, אבל עושה רע. לא מבינים מה זה שעת עבודה של דוקטור. הוא לא נאמר, זה נכון, אבל בית"ר שיסגרו אותה כבר, אני לא יודע למה. חס וחלילה, לא יודע למה שהשם ישמור את ירושלים. ירושלים כן, את בית"ר לא. גם את בית"ר. למה? ואת הבעל הבית שלהם. מי זה בעל הבית? ייתן לו הרבה בריאות. אמן ואמן, זה אני. וזה אח שלי וזה אח שלי וזו אחותי, אבל לא משנה עכשיו. זה אח שלי וזה אח שלי וזה אח שלי וזו אחותי, אבל לא משנה עכשיו. והנה, הנה אחד התלמידים, זה חברים, תלמיד האולטימטיבי של בית ספר המר. מה שלומך חבר? הכל בסדר. אוקיי, בוא תספר לנו קצת על מהלכיך בבית הספר, איך מתנהל יום הלימודים שלך. איזה יום לימודים? אין לו יום לימודים, אז מה כן יש לך? הפסקה! חוץ מפרצוף כזה מכוער ודע, הפסקה כל היום. חברים, זה בית ספר המר, אני חושב שזה לא ישנא, אבל... שלום לכם, כאן נמצאים ללא ספק. זה המקום שבו מרכלים בבית הספר המורים על התלמידים. בואו נשמע רגע דבר אחד ממה שמתרחש כאן, כן. שכבת י"ב, אנחנו... לא, יש כמה ילדים שאנחנו מעיפים אותם. אוקיי. אני חושב שגם כלנו כבר... רוצה לראות כאן את התלמידים שלי? אין ספק שהשיחה כאן מאוד מרתקת. מי שרוצה לחדש, ברוקטו? מי זה? ששרף יתחילו לעשות משהו בבית ספר. זה חזק ביותר, אחד המצחיקים ששמעתי. תודה רבה לכם.